האמת, משה, קודם כל תודה רבה לאיש היקר הזה, משה סאביץ, סגן ראש המועצה, על האירוח, על הלב החם, על האוזן הקשבת. כיף להיות כאן, אנחנו נמצאים פה בגבעת עוז וגאון. הסיפור של אייל גלעד ונפתלי, השם ייקום דמם, הוא אחד הסיפורים שבכלל שינו לי את התודעה והחזירו אותי לעשייה ציבורית ולשליחות. אני אעשה הכל כדי לעזור למועצה המקומית המדהימה הזאת, לראש המועצה, כדי לפתח את המקום הזה לזכרם ובכלל לזכות עם ישראל. אני קורא לכל אחד ואחת לבוא לכאן כדי להבין מה זו ציונות אמיתית, לראות, ללמוד, להפנים, לראות את אהבת הארץ, אהבת האדמה, כי העבר שלנו והעתיד שלנו מתחברים לאחד במקום הזה. חג שמח עם ישראל.